בוא לקחת לי את המשקפי משהו. וואו! וואו! איזה יופי! זה פיצוץ! איזה יופי! כל הכבוד לצה"ל! וואי, זה היה מדינת ישראל! תכף ניכנס נראה זה. ראית הבאגר הסתובב, עשה חצי סיבוב בשביל להסתכל? הגרנד קניון. יאללה צוק איתן 2014! צלם גם אותי אחי! גם אני פה, אני עשיתי! צלם אותי! בנס, תגידי מתי! בנס פה 543 נגמור את הרגע רגע, רגע, 3, 2, 1 היו עלי, יא רפה! בשבילה הזכוכית של רפאל. לא, אבל אתה מסתיר, אני חוזר לך 5, 4 3, 2, 1 טק וואו! יואו! איזה גדול! פי! צוק איתן 2014 איזה מטורף. זה חומר נפץ 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 אין פיצוץ. בעצם זה בטל מים. בום! יואו! הלאה, בכתי! עודן! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 תחנות של רחוב, כאן אגרוף, קבלו פסל שלי תקין עמוד. קצת יפה. נשמע לך פה לספור. 30-40 עולים. בפרסם שלי לא יצא הרבה. בסוף שתדע למשהו פחות, נשאר כוח. 9, על המחלקה אחת האגדית 80 קילו חומר נפץ על הבלגן היה 5, 4, 3, 2, 1 מסגרת יריחו, כאן חדר של אגרוף, קבלו פסל שלי תקין. זה יעשו, זה יעשו. יש סרטון? כולם זקנים. כולם זקנים למטה? קצת אבק למטה, בסדר גמור, כל בסדר. קורא כולם שאף לא קיבל רצון. הוריד אותו! הוריד. שלי בעוד 5, 4, 3, 2, 1 טוב וואו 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 איזה יופי בשני קודקוד, דבר אחרי שכולם תקינים